מה קורה חברים יקרים? אנחנו בסרטון חדש של ברול סטארס. פותחים אגדי. אוקיי. הנה אגדי שלנו. 3. בואו נשאיר משהו. שמחה רבה, שמחה רבה. אגדי יגיע, קורדליוס בא. 2, 1. לולה! לולה! בראולי חדש! לולה! יואו! חבר'ה, השגנו בראולר חדש. לולה. טוב, חברים, שימו לייק וסאב. אבל תסתכלו מה עוד השגתי. אני השגתי את סנדי מהקרדיטים ואת מר פי מהחמש אגדיים. והנה חבר שלי מזמין ותראו מה יש לו. תראו מה יש לו. יש לו את דרקו. יש לו את אמבר. יש לו את דרקו. רמה מקסימלית. קבלו. קבלו. רגע. קבלו. קבלו. דרקו כוח מקסימלי. מג רמה 10. אמבר רמה מקסימלית ולון סופר טעינה. טוב חברים יקרים, אנחנו בסרטון מעולה של אגדי. יאללה ביי.